בעיר במרכז, בין רמת גן לרחובות, עומד מגדל בין ארבע קומות. בקומה השלישית, משפחת גבריאלי שמחה. לשתי הנסיכות יתווסף אולי נסיך. ששש, אל תגלו להם שזו עוד נסיכה. ההוצאות יגדלו, אבל הם לא דואגים בינתיים. בבנק הפועלים אפשר להתחיל לשלם על המשכנתה, אפילו בעוד שנתיים. לוקחים משכנתה היום ומתחילים לשלם את הקרן בעוד שנתיים. לפגישה כוכבית 2408, חושבים משכנתה, מחליטים פועלים.